קריטות דף י' מתחילים בעזרת השם, דף ת' עמוד ב' במשנה למטה. משנה מביאה פה מקרים של יולדת בתוך 80 יום, בתוך 40 יום, כמה פעמים. האם היא צריכה להביא קורבן יולדת אחד או להביא כמה קורבנות יולדת? אבל איך ייתכן דבר כזה בכלל? אומרת המשנה, האישה שילדה ולדות הרבה. הרי דיברנו במשניות הקודמות שיכול להיות שמביאים קורבן אחד על כמה פעמים, כמה חטאים, במקרה שלנו זה לא חטאים, על כמה לידות, מביאים קורבן אחד. והדוגמה היא על אחת יולדת שילדה ולדות הרבה. למשל, איזה מקרה זה יכול להיות מדובר? אחת שילדה נקבה. והתורה כותבת בתחילת פרשת תזריע, ואם נקבה תלד וטמאה שבועיים כנידתה, זאת אומרת 14 יום של טומאה, אחר כך מדין תורה היא הייתה אמורה להיות נטהרת לבעלה, ואז היא התעברה. עכשיו, אחרי 80 יום מאז הלידה היא צריכה להביא קורבן. ייתכן אבל שהיא תפיל אחרי שהיא התעברה שבועיים אחרי הלידה הראשונה, היא התעברה והפילה אחרי 40 יום. זה עדיין מתוך ה-80 מאז הלידה הראשונה. סך הכל עברו 14 ועוד 40 יום. 54 יום. אז במקרה הזה, הלידה השנייה, אמנם זה נפל, אבל זה נפל אחרי 40 יום, מאוד יכול להיות שיהיה לו דין של ולד שחייבים עליו קורבן יולדת. כי הרי יש נפלים שחייבים עליהם קורבן יולדת. אחרי 40 יום מאז יצירת הולד, אם יש לו צורת אדם, אז יש לנו כבר מקרה שלפני שהיא התחייבה בקורבן הראשון, כבר הספיקה ללדת לידה השנייה. ואז מזמן הלידה השנייה היא שוב פעם, היא נתהרה ועוד פעם התעברה, ואחרי 40 יום היא שוב פעם הפילה. זאת אומרת שזה בתוך ה-80 יום, ללידה השנייה, חזרה והפילה בתוך 80 נקבה. אז יש לנו למעשה מקרה של אחת שהיו לה 3 לידות, כל לידה בתוך הלידה הקודמת, בתוך ה-80 יום של הלידה הקודמת לנקבה, זכר זה לא יכול להיות כמו שרש"י מפרש, כי הרי הזמן של הקורבן של יולדת זכר זה אחרי 40 יום, והרי 40 יום יצירת תבלד, אנחנו כבר מדברים פה על זמן שלא שייך בכלל שיש שתי לידות. אם הלידה הראשונה, לא יכול להיות שתהיה לידה שנייה והפלה תהיה אחרי 40 יום וזה יהיה בתוך 40 יום ללידה הראשונה. זה לא כל כך מציאותי. לפי רש"י על כל פנים זה בוודאי לא מציאותי. אז לכן אנחנו מדברים פה על מקרה של נקבה, שהזמן שמביא הקורבן זה אחרי 80 יום. פה כן יכול להיות שהפלה תהיה 40 יום אחרי ימי הטהרה, וזה עדיין מתוך ה-80 יום, שהרי רק אחרי 80 יום צריכה להביא קורבן. על המקרה הזה אומרת המשנה שמספיק להביא קורבן אחד על לידות הרבה, וגם אם, זאת אומרת פה אנחנו על שתי לידות, אבל גם אם הלידה השלישית תהיה תוך ה-80 יום של הלידה השנייה, עדיין אנחנו אומרים שכל השרשרת הזאת מספיק להביא קורבן אחד על לידות הרבה. מקרה שני, והמפלת תאומים. רש"י נוקט שזה הכוונה אפילו זכרים, זאת אומרת, מדובר בזכרים, כמובן, נקבות כל שכן. אישה שהייתה מעוברת ב3 זכרים, 3 ולדות, וילדה ולד אחד, ובתוך 40 יום לזכר, ילדה ולד שני, בתוך 40 יום לשני, ילדה שלישי. זאת אומרת, בזמן שילדה את הראשון, אז השני כבר היה, היא הייתה מעוברת בו, רק לא יצא עדיין. קודם יצא הראשון, אחר כך יצא השני, אחר כך יצא השלישי, כמו שאנחנו יודעים בחז"ל, שיכול להיות מציאות כזאת, שאחרי שאישה תלד ולד אחד, הוולד השני עדיין יתקיים במאה. לא חייב להיות שהוא ימות, יכול לחיות בצורה כזאת. אז מקרה כזה גם כן אנחנו רואים שאישה היה לה כמה לידות, והיא חייבת קורבן אחד על לידות הרבה. זה מה שהמשנה אומרת, והמפלת תאומים. תאומים זה לאו דווקא שניים, זה יכול גם להיות 3. התעברה 3 ולדות של זכרים,
והפילה אחד אחרי 40 יום, שהוא כבר נקרא ולד, וחייבים עליו קורבן יולדת, והשני, אשתה יצא בתוך ה-40 יום של הראשון, והשלישי בתוך ימי התואר של השני, בתוך 40 ימים של השני, מאז שהשני נולד, ואז מביאה קורבן אחד על האחרון, והיא פטורה מהקורבנות על הראשונים. רבי יהודה אומר, הוא חולק על שני הדברים, גם על מה שאמרנו על נקבה, אישה שילדה נקבה ובתוך אחרי שבועיים התעברה מוולד שני ואחרי 40 יום היא הפילה ואז מאז אחרי ההפלה היא התעברה שוב ובתוך ה-80 יום של ההפלה השנייה היא ילדה ולד שלישי וגם על המקרה השני של תאומים היא ילדה ולד בתוך הימים לפני הבאת הקורבן של הלידה הקודמת המשנה, התנא קמא של המשנה נוקט שעל כל הרשימה היא חייבת להביא קורבן אחד. אומר רבי יהודה, לא, היא לא פטורה בקורבן אחד. מביאה קורבן על הראשון, ואינה מביאה על השנייה, כי לא מחשיבים ימי טהרה לשני, בגלל שהוא נולד בתוך הימים של הראשון, אז נחשב כאילו שהוא בכלל לא נולד, אין לו משמעות של לידה. מביאה על השלישי, מכיוון שהוא נולד כבר אחרי הימי מלות, אחרי 80 יום לנקבה ו-40 יום לזכר, אז הוא כן נחשב שמתחשבים בלידה שלו בימי תומה וטהרה, זה נחשב לידה חדשה, אבל מכיוון שהשלישי זה נחשב לידה חדשה, אז הרביעי כבר לא צריך להביא, ואינה מביאה לרביעי, כי הוא נולד תוך מלות של השלישי. הראשון, אנחנו מחשיבים כלידה, עד שאנחנו מסיימים את ה-40 יום או את ה-80 יום. אם היו לידות באמצע, לא מחשיבים אותם. והם לא נחשבים לידות בכלל. אחרי שהסתיימו 80 יום של הלידה הראשונה, אז אם היה לידה שלישית, היא כבר נחשבת לידה בפני עצמה. ואז על הרביעי אנחנו לא נתחשב בתור לידה. בקיצור, במקרה של 4 לידות, יהיו חייבים שתי קורבנות. אומרת הגמרא, מנהלן, איפה בכלל המקור ליסוד הדברים שאמרנו? שיש מציאות שהיא יולדת, תלד כמה ולדות, והיא תביא רק קורבן אחד. לתנאי תנא קמיה דרב ששת. למדו ברייתא לפני רב ששת ששם כתוב על הפסוק זאת תורת היולדת לזכר או לנקבה מלמד שמביאה קורבן אחד על ולדות הרבה על ולדות הרבה ליולדת לזכר או לנקבה וגם לשון תורת זה משמע לשון רבים יכול אף על הלידה ועל הזיבה שזה שתי תומות שונות שתי קורבנות שונים כי גם פה היא תיפטר בקורבן אחד, תורת, אתה מרבה גם זיווה בתוך העניין של יולדת, תלמוד לומר זאת, זה כבר מיעוט, רק יולדת, כמה לידות, בסדר, אבל להרבב פה כבר תומה אחרת, ולהביא קורבן אחד על סוג אחר של חיוב, זה כבר לא. שואלת הגמרא, קטני, למדנו בברייתא, יכול על הלידה ועל הזיווה אינה מביאה אלא קורבן אחד, הרי מדובר פה על שתי חיובים אחרים לגמרי. למה שמישהו יעלה בדעתו בכלל שיספיק פה קורבן אחד? אלא מעתה אכלה דם ושוגג, חייבת חטאת. בסדר? וילדה, אחרי זה גם כן נולד לבלד, היא גם כן חייבת חטאת. אך ענה מדיין מביאה אל הקורבן אחד, היה מישהו מעלה בדעתו שבחטאת אחת היא תהיה פתורה גם על אכילת הדם וגם על הלידה? בוודאי שלא. אז למה שעל זיווה היא כן תהיה פתורה בקורבן של היולדת? מתרצת הגמרא, אימא הכי. צריך לפרש את הברייתא בצורה כזאת. יכול, הייתי לחשוב, שתהיה פתורה בקורבן אחד על הלידה שלפני מלות ועל הלידה שלאחר מלות. זאת אומרת, מה זה מלות? זה המלות הימים. של הימי טהרה. זאת אומרת, אישה יולדת, אם היא ילדה זכר, אז יש לה שבוע שאדם שהיא רואה הוא תמה מהתורה, ואחר כך 33 ימים שאדם שהיא רואה הוא נקרא דם תואר. אחרי 40 יום, 7 ועוד 33, זה מלות ימי טהרה. מפה כל דם שהיא תראה זה דם תמה בטוח. מהתורה כמובן. אנחנו היום קיבלנו את הקנה של הגאונים והראשונים, שאנחנו לא מתייחסים בכלל למושג שנקרא דם תואר, מכל מיני סיבות שמפרטים שם, במקומם. לנקבה לעומת זאת יש לנו שבועיים של ימי דם תומה ועוד 66 ימי תואר, אז סך הכל 80 יום. אז אם אישה ילדה בתוך, לידה אחת בתוך מלות ימי טהרה, בתוך 80 יום לנקבה, ולידה אחרת אחרי 80 יום,
היינו חושבים שהיא תביא קורבן אחד על שתי הלידות. תלמוד לומר, זאת שדווקא לידה נוספת בתוך ימי טהרתה מסתפקת בקורבן אחד על שניהם, אבל אם זה אחרי מלות, כבר צריכה להביא קורבן על כל אחד בפני עצמו. למדנו המשנה היא מפילה בתוך 80 וכולי, טוב, מביאה הגמרא, כשתמצא לומר, לדברי רבי יהודה, והגמרא רוצה להתמקד בדבריו של רבי יהודה שאמר, שאנחנו לא מתייחסים ללידה תמיד אחרי הלידה הקודמת. זאת אומרת, אנחנו לא אומרים, תשמע, אם היה פה לידה אחת ואחר כך היה לידה אחרת בתוך 80, אם הלידה השלישית היא בתוך 80 של הלידה השנייה, היא מביאה את אותו קורבן, שלושת הלידות קורבן אחד. לא, אומר רבי יהודה, אנחנו מתייחסים תמיד ללידה שבתוך המלות ה-80 יום, כמו שהיא בכלל לא קיימת, ואז הלידה השלישית מתחילה לידה חדשה, כי אחרי המלות של ה-80 יום של הלידה הראשונה, הלידה השנייה לא מתחשבים בה, אבל הלידה השלישית כבר כן התחשב. אומרת הגמרא, כשתמצא לומר לדברי רבי יהודה, תראה שהוא סובר, ולד ראשון גורם. כמובן, אישה שיולדת פעם ראשונה, היא חייבת להביא קורבן אחרי, אם זה נקבה, אחרי 80 יום. למה? מבלד ראשון מונה, מאז שנולד בלד ראשון, נקבה, מונים 80 יום, ואחרי זה השני שנולד בתוך 80 יום, היא תהיה פטורה. כי השני, הלידה השנייה, הקורבן של הלידה הראשונה פותר אותו. ואחרי זה השלישי שנולד אחרי מלות של ה-80 יום, של הראשון, אז היא כבר מתחייבת בקורבן בפני עצמו. ולדברי חכמים, ולד שני, זאת אומרת, הולד האחרון, הוא זה שגורם להביא את הקורבן. ומבלד שני, זאת אומרת, אחרי הולד הראשון, מונה 80 יום. זאת אומרת, אנחנו מתייחסים תמיד לולד האחרון. נולד ולד אחד, טוב, בוא נחכה 80 יום, נראה אם יהיה פה עוד לידה. יש פה עוד לידה בתוך 80 יום, טוב, אז עכשיו אנחנו מתייחסים לאחרון. בוא נראה אם יהיה עוד לידה בתוך 80 יום האלה. נולד עוד אחד, יופי. אז עכשיו אנחנו מתייחסים לאחרון, עוד 80 יום. כל פעם, אם בתוך ה-80 יום יהיה עוד לידה, אנחנו ממשיכים עם הקורבן, מעכבים אותו עד הסוף. עד שאנחנו מביאים את הלידה האחרונה, ש-80 יום שלמים לא היה עוד לידה, ואז מקריבים את הקורבן על כל הלידות ביחד. מתייחסים ללידה האחרונה תמיד. ובעצם אנחנו אומרים שהלידות הראשונות פשוט פטורים מקורבן. שואלת הגמרא, כשתמצא לומר, זאת אומרת, אם תדייק בדברי רבי יהודה, ככה תבין, ואם תדייק בדברי חכמים, ככה תבין, הרי פשיטה, אחי איתה, זה ברור שכך, שבזה הם נחלקו, אחרת איזה עוד הסבר יש לך במחלוקת ביניהם. מתרצת הגמרא, מפלת תאומים מצטריך לי, החידוש הוא באישה שנולדו לה תאומים, הפילה תאומים, לפני הזמן הלידה. סגת החמינה, במפלת תאומים, מכיוון שהיא התעברה בפעם אחת בכל הולדות, אפילו שהם נולדו אחת אחרי השנייה, נחשיב את זה בתור לידה אחת ארוכה. גם השמלן, שגם בתאומים אומר רבי יהודה, שמשלישי נולד אחרי מלות של הולד הראשון, מביאים עליו קורבן יולדת בפני עצמו. מביאים עליו קורבן יולדת בפני עצמו, שמכיוון שפשוט מאוד זה נחשב כמו קורבן חדש, מכיוון שהוא נולד אחרי 80 יום. שואלת הגמרא, היא באה אליהו, בתומה, לעניין תומה וטהרה, לעניין ימי תואר. מה לי אמר רבי יהודה? האם סובר רבי יהודה ששומרים ימי תואר גם על הלידה השנייה או לא? מי אמרינן, עד כאן לא כאמר רבי יהודה ולד שני כמאן דלתי דמי. כל מה שרבי יהודה אמר שאם נולד ולד בתוך ה-80 יום של הלידה הראשונה, לא מתייחסים ללידה הזאת בכלל, אלא לעניין קורבן, שלא צריך להביא עוד קורבן. כיוון דלא יצא שעה ראשונה, שעה שראויה להקריב בקורבן, עדיין לא היה זמן להביא קורבן על הלידה הראשונה, אז עדיין לא מחשיבים את הלידה השנייה בתור להביא קורבן נוסף. הואיל וכן, ולד שני כמאן דלתי דמי לעניין קורבן. בסדר, לכן על השני לא מביאים קורבן, רק על השלישי, מובן. אבל עניין טומאה וטהרה אם מסביר אלי כמאן דלתי דמי, אבל לגבי טומאה וטהרה, לעניין ימי תואר, נאמר שהוולד השני כן מתייחסים אליו, הוא מפסקי טומאה דשני. באמת זה שבאמצע, נאמר, היא נולד לוולד, התחילה שבועיים ימי טומאה, אחרי 40 יום נולד לוולד,
54 יום מהלידה הראשונה, אז אנחנו נאמר שעכשיו אחרי 54 יום יהיו לה שבועיים ימי תומה, והיא תשלים את זה אחרי ה-80 יום, עוד שבועיים, ואז תתחיל את הימי תואר של הוולד השני גם. הוא ממלא יומי תארד הראשון, אחרי ה-80 יום ללידה הראשונה יהיה לה עוד שבועיים, כנגד אותם שבועיים שהיה תומה באמצע ימי התואר שלה בגלל הלידה השנייה, ועד המונה יומי תארה לשני, ואז הוא יעשה עוד 66 ימי תואר בגלל הוולד השני. עוד דיל, מצד שני אפשר להגיד לרבי יהודה, מה שאומרים שוולד שני אנחנו מתייחסים כאילו לא קיים בכלל, חומרה הוא די היטלי, רק להחמיר שמביאים קורבן על הלידה השלישית. כיוון שהשני, אנחנו לא מתחילים לספור 80 יום מהשני גם כן, ואז השלישי יהיה גם פטור. לא, אלא חייבים להביא קורבן נוסף. אבל עניין ימי תומה וטהרה, אומרים שהוולד השני גם כן, כמנדלת, אבל הכה, אבל הכה פה, שאם נאמר שימי תומה וטהרה, אומרים שהוולד השני הוא כן קיים, כולה הוא. הרי יצא פה שאנחנו מקלים, וכולה לטלי, כי על ידי זה הוא מעריך את הימי הטהרה, וכולה לטלי, הוא לא רוצה לקבל את הכולה הזאת, שאנחנו פשוט מאוד עושים עוד ימים, שאם היא תראה בעמדה, היא תהיה טהורה. השאלה אם הוא הולך רק לחומרה, או שהוא באמת הולך עם העניין הזה, שהוולד השני הוא כמאן דלטלי, גם לעניין להקל. אמר רבונה מסורה תשמה, יולדת שוחטין וזורקין עליה קורבן פסח, אפילו שהיא בעצם עכשיו טמאה, מכיוון שהיא נכנסת עכשיו ביום 40 לזכר, וביום 80 לנקבה. זאת אומרת, מכיוון שהיא מצאת עכשיו ביום האחרון שלה, שהיא לא יכולה לאכול קורבנות, אפשר כבר לשחוט לה קורבן פסח ביום הזה. שואלת הגמרא, עד כאן טמאה היא, ביום ה-40 לזכר, ביום ה-80 לנקבה, היא עדיין טמאה, היא לא יכולה לאכול קורבן פסח הערב, רק מחר, בפסח בבוקר היא תאכל, אם היא תביא קורבן, לא יביאו לה קורבן בדרך כלל בפסח בבוקר, כי מביאים רק קורבנות ציבור ביום טוב, אבל בכל אופן היא עדיין אסורה לאכול בליל הסדר ודאי לאכול קורבנות. אמר רב חסדא אמני רבי יהודה ידע מה הוולד שני כמאן דלתי דמי. באמת מדובר פה כמו דעתו של רבי יהודה שהוולד השני לא מתייחסים. מדובר פה שהיא יולדת תאומים, והיום היא ילדה אחד ואת השני היא ילדה למחרת. והיום 40 פה זה היום 40 של השני. והוא בעצם יום 41 של הראשון, שכבר היום בי"ד בניסן, שזה ערב פסח, היא יכולה כבר להביא קורבן על הלידה הראשונה שלה. אז אם כן רואים מפה שגם לעניין תומה, הוולד השני לא מתייחסים אליו. עכשיו זה 40 יום לוולד השני. למה אתה לא מתייחס אליו? איך היא בכלל תוכל לאכול קורבן פסח היום בלילה? הרי רק ב-41 אפשר להקריב קורבן, רק ביום ה-81 אפשר להקריב קורבן ואז לטהר את אותה היולדת. כי הרי בעצם מה קורה פה? יולדת 80 יום, אמנם יש ימי תואר זה לבעלה, ה-66 ימי תואר, אבל מבחינת לאכול קורבנות, כל ה-80 יום היא אסורה לאכול קורבנות. מתי תהיה מותרת לאכול קורבנות? בימים ה-81, כשהיא תביא קורבן יולדת. אבל אם אנחנו מדברים פה עכשיו שבי"ד בניסן, היא עכשיו ביום ה-80 שלה, אז רק מחר, אם היא תוכל להביא קורבן, היא תהיה טהורה לאכול קורבן. אז מה אתה שוחט בשביל הקורבן פסח ביום ה-80 ללידה, אם היא לא יכולה בליל הסדר לאכול מהקורבן הזה? אלא מתרץ הגמרא המדובר פה, שילדה תאומים, אחד לפני 81 יום, והשני בתוך לפני 80 יום. ואם היא עכשיו יכולה כבר להקריב קורבן פסח, מכיוון שעברו כבר 81 מלידה הראשונה, סימן שרבי יהודה סובר, שלא מתייחסים ללידה השנייה, גם לעניין תומה וטהרה, כי היא נטהרת היום, כי זה 81 יום אחרי הלידה הראשונה, למרות שזה רק 80 יום אחרי הלידה השנייה. והיא אמרת בתומה סבירה לי לרבי יהודה, ולד שני כמאן דאיתי דמי. אם תאמר שלעניין תומה, רבי יהודה סובר שכן מתייחסים לוולד השני. איך היא שחטין הנהלה ביום 40? לאותה, איך שוחטים ליום 40 לזכר? בערב. הרי איך שוחטים לה ביום ה-40, לא בערב, איך שוחטים לה ביום ה-40, בי"ד בניסן? הרי לאורתא נמי לא מציעה אכילה. הרי גם בליל הסדר לא תוכל לאכול קורבן פסח ביום י"ד בניסן, שזה ערב פסח, ביום ה-40 ללידת זכר. כי הרי רק מחר, כשתהיה 41 יום אחרי לידת זכר, היא תהיה מותרת. אלא לב שמה מנהל תומה וטהרה סביר עלי. רבי יהודה ולד שני, כמאן דלתי דמי, חייב להיות שרבי יהודה סובר לעניין תומה וטהרה, שלא מתייחסים בכלל ללידה השנייה. לעניין תומה וטהרה,
ורק לעניין הלידה הראשונה מתייחסים, ובעצם בשביל הלידה הראשונה זה כבר עבר לנו פה את כל ימי התואר, והיא כבר יכולה גם להביא קורבן יולדת, ולכן מותר לה לאכול את הקורבן פסח היום בערב, אחרי שהקריבו את הקורבן, היום בערב כבר יכלו לאכול את הקורבן פסח. אומרת הגמרא, לא, זה לא ראיה. לעולם היא מלאכת תאומה ולטהרה, סביר ליל רבי יהודה דבלת שני כמנדאי איתי דמי, ברייתא בכלל לא מדובר שהיא ילדה תאומים, כי באמת רבי יהודה סובר שמתייחסים לוולד השני לעניין תאומה וטהרה, וכן צריך להתחשב בימי התואר וימי התאומה שלו. וחיתניה היא, מה שכתוב בברייתא שאפשר לשחוט ולזרוק את הדם של קורבן פסח לאישה יולדת שהיא עדיין לא טהורה, בפסח הבא בתאומה, מדובר פה ברגע שרוב עם ישראל טמאים, טמאי מת, והשנה הזאת מביאים קורבן פסח בתאומה, ולכן גם יולדת אפשר לשחוט בשביל הקורבן פסח. שואלת הגמרא, ומי יאכלה? וכי מחוסר כיפורים אוכל בקורבן פסח שבא בתאומה? ואתנן פסח הבא בתאומה, לא יאכלו ממנו זווים וזוות נידות ויולדות, רק טמאי מתים מתירה התורה לאכול מהקורבן פסח הזה. מתרצת הגמרא, היא, מה שאומרים שקורבן פסח לא אוכלים ממנו זווים, זוות ונידות ויולדות, לא אכלי כי לא טבילן, רק אם הם לא טבלו עדיין. כי תניא, היא, מה שכתוב בברייתא שאפשר לשוחטים וזורקין עליה, על זאת שהיא יולדת ביום ה-40, דה טבלה, כי הרי ביום ה... כי הרי למעשה, אחרי 7 ימים היא טובלת. אז מה חסר לה בעצם? רק קורבן ביום ה-41. אז זה, על זה לא מעכב אותה מקורבן פסח. שואלת הגמרא, היא, אחי, אם היא כבר טבלה, מתי טבלה? אחרי היום השביעי? משמיני ודילי ודחזיה, היא כבר ראויה שיקריבו לה קורבן פסח מהיום השמיני ללידה. למה צריך לחכות ל-40 יום לזכר ו-80 יום לנקבה? מתרצת הגמרא, לא, משמיני לא חזיה. אתה יודע למה? כסבר טבול יום דזב, כזב דמי. לגבי אדם שהוא תמת ומת זב, גם אם הוא סיים את כל הימים שלו שהוא שמר ימים נקיים והוא טבל כבר, אבל מכיוון שעדיין לא נהיה לילה, אז הטהרה שלו עדיין לא מוחלטת. זאת אומרת, צריך שלילה אחרי שהוא טבל. אבל אם עדיין לא נהיה לילה אחרי שהוא טבל, הטהרה שלו לא מוחלטת, הוא נקרא עדיין בטומאת זב, אז זה אסור לשחוט בשבילו קורבן פסח באותו זמן. אותו דבר לגבי יולדת, עד אחרי 40 יום לזכר או 80 יום לנקבה, היא עדיין נחשבת כמו טבול יום ארוך. ועדיין אי אפשר שישחטו בשבילה קורבן פסח. שואלת הגמרא, יחי, ביום 40 נמי לא חזיה. הרי גם ביום ה-40 עדיין לא הקריבו לקורבן, היא עדיין מחוסרת כיפורים. אי אפשר עדיין לשחוט בשביל הקורבן פסח, כי עדיין אומר שיש לה דין כמו זב. אומרת הגמרא, לא, לי ביום 40 חזיה. ביום 40 היא כן ראויה כבר להביא קורבן. כסבר, מחוסר כיפורים דזב, לאו כזב דמי. אפילו שטבול יום של זב, שעדיין לא נהיה לילה אצלו, אחרי שהוא טבל, הוא נחשב עדיין כמו זב, ואי אפשר לשחוט בשבילו קורבן פסח, אבל אם הוא כבר נהיה לילה, אבל עדיין לא הביאו לו קורבן, הוא נקרא כבר בתארה כזאת שאפשר בשבילו לשחוט קורבן פסח. אותו דבר גם יולדת, ביום 40 ללידה, כבר יכולה להביא קורבן, למרות שעוד לא שחטו בשביל הקורבן, לתאר אותה בצורה מוחלטת. שואלת הגמרא, ולרב אמר מחוסר כיפורים דזב, כזב דמי, וגם יולדת ביום 40 בערב עדיין נחשבת כמו יולדת, ואי אפשר בשבילה לשחוט קורבן פסח. העם את נייתה, שכתוב ששוחטים וזורקים עליה ביום 40, איך היא? מתרץ לי, מה יענה על זה? רבה? הגמרא אמר רב שיש רבה אשי, רבה מתרץ לה באופן מקורי. מה הכוונה 40 יום לזכר ו-80 יום לנקבה? ביום ה-40 ליצירת זכר וביום 80 ליצירת נקבה. זאת אומרת, לא מדברים פה על הזמן, כמה זמן אחרי הלידה. מדובר פה כמה זמן אחרי שהיא התעברה. היא התעברה לזכר לפני 40 יום, זאת אומרת, אם אנחנו בתוך 40 יום מאז שהיא התעברה, אם היא תלד ולד ביום 40 מאז שהיא התעברה, או ביום 80 לנקבה מאז שהיא התעברה, זה לא נחשב לידה, אין לה טומאת יולדת בכלל, היא לא חייבת קורבן. רבי שמעאל לידה אמר, לזכר 41, בשביל שהלידה תחשב שהיא יולדת בכלל, שיהיה לה טומאת יולדת, צריך שיהיה מאז יצירת הוולד לפחות 41 יום, ולנקבה צריך שיהיה לפחות 81 יום. מכיוון שעוד לא עברו 41 או 81, אלא רק 40 או 80, אז אין כאן לידה בכלל. לכן אפשר לשחוט בשביל הקורבן פסח, כי לא טמאה. שואלת הגמרא, סוף סוף תיפוק לידת טמאה היא משום נידה. הרי מדובר פה מן הסתם שהיא ראתה דם תוך כדי הלידה. אז על זה לבד אסור לה לאכול קורבן פסח, כי אם היום היא ילדה,
מה אתה אומר? היא לא ילדה לפני 40 יום, היא ילדה היום, רק שהוולד עוד לא בקושי עבר עליו 40 יום ועוד לא 41. אם היא ילדה היום, בטח היא נידה, אז איך אתה שוחט בשביל הקורבן? פסח? עונה הגמרא, בלידה יבשתה, שלא היה אדם בזמן הלידה, זה היה יבש. שואלת הגמרא, סוף סוף תפוק לדטמאה, היא. שואלת הגמרא, היא אחי מאי לממרה, ודאי שהיא תאורה. היא לא יולדת, היא לא נידה, אז ברור שאפשר לשחוט בשביל הקורבן פסח. ותרצת הגמרא, מה עוד אתם, אי אפשר לפתיחת הקבר בלא דם? היית אומר שאי אפשר שהרחם ייפתח בלי שיצא שם דם, ולכן היא ודאי נידה אפילו אם היא לא ראתה. כמה שמלנד, אפשר לפתיחת הקבר בלא דם, ואם לא היה דם בזמן הלידה, אז באמת, כיוון שאפילו לא היה 41 יום ליצירת זכר, או 81 יום ליצירת נקבה, זה לא נקרא לידה בכלל, ומכיוון שגם לא היה דם זה גם לא נקרא נידה, לכן היא תאורה. טוב, שאלנו לעניין תומה ותארה, מה יסבור רבי יהודה? האם אם נולד ולד שני בתוך ה-80 יום, האם זה נחשב כמו שאינו ולא נתייחס לימי תואר שלו גם, או שאנחנו כן מחשיבים שהוא קיים וכן נתייחס לימי תואר לשני? זו הייתה השאלה שלנו. אמר רב שמעי התשמעי, יש לי תשובה לשאלה הזאת. הפסוק אומר, ו-60 יום וששת ימים תשב בדמי תוארה. זאת אומרת, אחרי שהיא ילדה נקבה, שבועיים אדם שהיא רואה מטמא אותה לבעלה, ו-66 יום אדם שהיא רואה לא מטמא אותה לבעלה. זה דם תואר. הברייתא דורשת 60, זה שכתוב 60, יכול בין אם ה-60 האלה היו רצופים, שהיא לא הפילה בתוך ה-60 יום, בין אם היו מפוזרים, שהיא הפילה ביום ה-54. ואז יש פה 7 ימים שהיא טמאה, או שבועיים שהיא טמאה. ואז יוסיפו לה את השבעה ימים האלה אחרי שהיא תתאר לימי תואר, כדי להשלים 60 יום של תארה. תמוד לומר יום, מה יום רצוף? אף פעם לא ראינו דבר כזה שאדם ביום אחד חלק הוא תמה ופתאום הוא נהיה תאור באמצע היום. אין דבר כזה. הוא היה תמה והוא נהיה תאור באמצע היום, אין דבר כזה. אף 60, כולן רצופים. מני, לפי מי נאמרה הברייתא? אילי מה רבנן, מיית לרבנן מפוזרים? לפי דעת רבנן, בכלל שיכול להיות שיהיה כזה דבר ימים מפוזרים, הרי מונים רק מהשני, והראשון בכלל לא מתייחסים, ברגע שיש לידה שנייה, כאילו לא היה לידה קודם, מתחילים עכשיו מספירה מחדש. אלא לאו רבי יהודה היא, אלא חייב להיות שהברייתא הולכת לפי דעתו של רבי יהודה, ובדיקה יאיב לה, מזה שהברייתא מצריכה דווקא 60 יום רצופים ועדי הדדי, אז אם כן רואים, שמה שכתוב, שמה שאומר רבי יהודה, שהלידה השנייה זה כאילו אינה קיימת, זה גם לעניין תומה וטהרה. כי הרי אם אנחנו אומרים שלעניין תומה וטהרה, הלידה השנייה כן היא כמו שהיא קיימת, הרי הוא יצטרך להפסיק את ימי הטהרה של הוולד הראשון, והוא משלים אותם אחרי שהוא גומר את ימי התומה של השני. זה התומה והטהרה של השני. אז זה לא יהיה רצוף. ושמע מן החום ראית לרבי יהודה כולה לתלי, סימן שרבי יהודה מה שהוא אומר שהוולד השני כמי שאינו זה רק להחמיר להביא קורבן יולדת על הלידה השלישית. אבל להגיד שלעניין תומה וטהרה נקל שהלידה השנייה היא תחשב כמו שהיא איננה קיימת, זה לא יסבור רבי יהודה להקל. וכאן רבי יהודה מודה לחכמים שמודנים רק מהלידה השנייה. אומרת הגמרא לא, לעולם רבנן היא, באמת זה הולך לפי דעתם של רבנן. ואחר במאי הסכינן ביולדת זכר בתוך 80 של נקבה. מדובר פה שהיה לידה של נקבה, ולפני שעברו 80 יום, היא ילדה זכר. ואז יוצא שמכיוון שימי נקבה זה 80 יום, ימי זכר זה 40 יום. אז הימי 40 יום של הזכר מסתיימים לפני שמסתיימים הימי מלות של הנקבה. כי הרי הזכר זה 40 יום, זה פחות. תכף הגמרא תשאל שזה בעצם לא יכול להיות, כי הרי הלידה של הזכר היא לכל הפחות אחרי 54 ימים מהלידה של הנקבה, אבל בכל אופן כרגע זה אהבה מינה של הגמרא. ואם כן, גם חכמים מודים שה-80 ימי מלות ללידה הראשונה זה קודם כל מונים, ואחר כך, זאת אומרת אנחנו כן נתחשב פה בלידה הראשונה. ואם כן היינו חושבים שהרי בפועל היא הרי ילדה זכר פה בתוך ה-80 יום האלה, אמנם אנחנו קודם כל, אנחנו לא נעזוב את המניין של ה-80 יום של הנקבה ונתחיל למנות את ימי הזכר כמו שבדרך כלל סוברים רבנן, מכיוון שפה ימי הזכר מסתיימים בתוך ה-80 יום של הנקבה. אבל הייתי חושב שאת השבעה ימי טומאה של הלידה של הזכר
זה לא יעלה מן המניין של ה-80, ויצטרכו להשלים את זה אחר כך, אחרי ה-80 יום, יש 87 יום כנגד אותם 7 ימים בתוך ה-80, שהימי תומה בגלל לידת הזכר. לכן, הפסוק היה צריך ללמד אותנו שיש פה 60 יום, שהימים צריכים להיות רצופים, גם בימים שאחרי הלידה השנייה, ולא צריך אחר כך להשלים את הימים של הלידה האלה. שואלת הגמרא, סוף סוף, איך יכול להיות שה-40 יום של הזכר מסתיימים לפני שנגמרים ה-80 יום של הנקבה שהיו קודם? הרי שלמין יומי דקדמה ועד כאן דבטרה לא שלמים. זאת אומרת, ה-80 יום של הנקבה מסתיימים לפני שמסתיימים ה-40 יום של הזכר הלידה השנייה. כי הרי ברגע שילדה נקבה, מתי היא ילדה את הזכר אחר כך? הרי שבועיים מתמאה, היא לא יכולה להתעבר. רק אחרי זה היא יכולה להתעבר. וכדי שיהיה לדין שהיא לולדת, צריך שהוולד יהיה לפחות אחרי 40 יום, מאז שהוא התחילת היצירה שלו. אז אנחנו מדברים על 54 יום. אז אם כן, נשארו לימי הטהרה של הנקבה עוד 26 יום. והימי טהרה של זכר הם 33 יום. אז אם כן, ימי הטהרה של הלידה השנייה, הם, אפילו שזה זכר שהסך הכולל של הימים של הטהרה הם פחות, אבל כאן, מכיוון שנשארו רק 26 יום לנקבה, אז לזכר הגיע עכשיו יותר, כי יש לו 33 יום. ובהא, במקרה כזה, רבנן לבלד שני, מנו פה חכמים סוברים שכן מודים ללידה השנייה, מונים ללידה השנייה, כי באמת לא נגמרים הימי טהרה של השני לפני הראשון, מה פתאום? הראשון מסתיים לפני כן, הלידה הראשונה של הנקבה מסתיימים אחרי 26 יום, והזכר אחרי 33 יום. אלא אומרת הגמרא, משכחת לה לרבנן, איך יכול להיות שיסתיים לגמרי התקופה השנייה לפני שיסתיים התקופה הראשונה? זאת אומרת, ימי הטהרה של הלידה השנייה יסתיימו בתוך הימים של ימי טהרה של הלידה הראשונה, ביולדת תאומים. מה זאת אומרת? היא הייתה, התעברה בתאומים, וזכר ונקבה, נקבה קדמה איתה, קודם כל ילדה את הנקבה מהתאומים, וזכר בתרה, ואחר כך ילדה את הזכר, וכגון דילידתי לזכר בתרה ב-20 ליומי טהרה, את הזכר ילדה ביום ה-20 לימי הטהרה של הנקבה, דבאי המנקת לישיבה יומי תומה דלידה, פה היא תצטרך לספור שיבת ימי תומה על זה שילדה זכר, ואחי כאמר, וזה מה שאומרת הברייתא, יכול, איכד ילדה תאומים, נקבה מעיקרה וזכר לבסוף. היית יכול לחשוב שברגע שילדה תאומים, בהתחלה נקבה ואחר כך זכר, אז תפסיק תומה דלידה במצאי ונמנה לה 60 מפוזרים. הייתי חושב שישיבת ימי התומעה שבאמצע של לידת הזכר, השני מבין התאומים, יפסיקו את ימי הטהרה של הלידה הראשונה באמצע, תצטרך להשלים אחר כך עוד 7 ימים אחרי ה-80 יום. תלמוד לומר 60 יום בשביל ללמד אותנו מה יום כולו רצוף, אין הפסק ביום, לא יכול להיות שחלק ממנו יהיה תומה ופתאום יהיה טהרה באמצע אותו יום. אף 60, מה שאנחנו מונים, הם כולם רצופים, אין בהם שום הפסק, והיא מונה 66 ימים רצופים מהלידה הראשונה, ולא משלימים לה ימי טהרה, אפילו שבאמצע ה-66 ימי טהרה היה לה 7 ימים שהאדם שלה היה תמה, לא משלימים לה את זה אחר כך. כי ה-60 יום, ה-66 יום צריכים להיות רצופים. טוב, אמר רבי את האשמה, ראיה אחרת לשאלה ששאלנו, מה הסבור רבי יהודה לעניין תומה וטהרה, אם הלידה השנייה מפסיקה או לא. כתוב לגבי אישה שיולדת זכר, הלשון של הפסוק הוא ככה, הוא 30 יום, הוא 3 ימים, תשב בדמי טהרה. עכשיו, אם היה כתוב רק 33 ימים, לא 30 יום ו-3 ימים, בלי המילה יום, יכול, היית חושב שאפשר למנות את השלושה ימים, את ה-30 יום, 33 יום, בין אם הם רצופים, שלא הייתה איזו הפלה באמצע, ובין אם הם מפוזרים, שהייתה איזו הפלה באמצע טהרה מלידת הזכר. והיינו יכולים לחשוב שהיא מונה אחר כך עוד ימי טהרה, אם הייתה הפלה באמצע, היא תשלים את זה אחר כך, אחרי שנגמרים ימי הטהרה, היא תשלים את אותם הימים שהייתה טמאה במהלך ימי הטהרה. תלמוד לומר, 30 יום. המילה יום מלמדת אותנו מה יום כולו רצוף שאין שום הפסק באמצע. אף 30 ושלושה יום שמונים הם רצופים, אין בהם שום הפסק. מני, לפי מי נאמרה הברייתא הזאת? מני הא. אי לימא רבנן, שהם סוברים, שתמיד מתחשבים בלידה השנייה, משם מתחילים מניין ימי תומה וטהרה, ומשם גם מתחילים קורבן חדש. ומהיתלו לרבנן, בלידה הראשונה מפוזרים,
ולפי דעת חכמים אין כזה מושג שלידה הראשונה יהיה מציאות שחלק מהימי טהרה יהיו בחלק אחד ואחר כך חלק אחר מימי הטהרה. האמרי רבנן נבלד שני מניה, הרי לפי דעת רבנן ברגע שיש עוד לידה מוחקים, אם אפשר לקרוא את זה ככה, את מה שהיה בלידה הראשונה ומתחילים עכשיו מהלידה השנייה והלאה, עניין חדש. אלא עליו רבי יהודה, היא חייב להיות שבית הזאת לפי דעתו של רבי יהודה ושמאמינה, רואים מפה שלפי דעת רבי יהודה חומרה איתלי, הוא באמת חולק על חכמים רק לחומרה, לעניין הזה שמביאים עוד קורבן על הלידה השלישית, שעל זה אנחנו אומרים שהלידה השנייה כמו שהיא איננה, אבל כולה לטלי, בעניין תומה וטהרה, ברגע שיהיה פה עניין שאנחנו נגיד שהלידה השנייה כאילו איננה קיימת, יצא פה כולה מסוימת, שיהיה פה עוד ימי טהרה שנצטרך להשלים את זה אחר כך, זה הוא לא סובר. ולכן רואים מכאן שרבי יהודה מודה לחכמים שלא מודים ללידה הראשונה לעניין תומה וטהרה בעניין שזה יצא כולה, אלא מונים לפי הלידה השנייה. ראיה נוספת, שכך סובר רבי יהודה, שברגע שזה יוצא ענייני תומה וטהרה, רבי יהודה מודה שכן הולכים לפי הלידה השנייה, והוא מודה בזה לחכמים. ועוד אמר רבה, שיטה שמה, התורה אומרת לגבי יולדת נקבה, ו-60 יום וששת ימים תשב על דמי טהרה. יכול, אתה היית יכול לחשוב ששת הימים שכתוב הפסוק, אנחנו מונים אותם בין רצופים, בלי הפסק, פעם אחת, ובין אם הם מפוזרים, שהפילה ולד בתוך השישה ימי הטהרה, היא תצטרך להשלים את הימים אחר כך. תלמוד לומר 60, מקישים 66 יום, מקישים את ה-60 ל-6. מה ה-60 הימים כולם רצופים? אף 6 הימים גם כן צריכים להיות כולם רצופים. כל ה-66 יום של הטהרה צריכים להיות רצופים. מה נלפים מן אמרה הברייתא הזאת? אילי עם הרבנן, לא יכול להיות כזה מושג מפוזרים לפי דעת רבנן, כי תמיד אנחנו, ברגע שיש הפלה חדשה שצריכים להתייחס פה ימי תומה וטהרה, קורבנות וכדומה, זה עניין חדש מתחילים, זה לא קשור למה שהיה עד עכשיו, אז בחיים לא יכול להיות מפוזרים, כי תמיד מתחיל פה עניין חדש, שהוא ודאי יהיה תמיד רצוף. אמרי רבנן לבלד שני מניה, כמו שהסברנו. אלא עליו רבי יהודה, היא חייב להיות שהברית הזאת נאמרה לפי דעתו של רבי יהודה, ושמה מן החומרא איתלי כולה לטלי. סימן שרבי יהודה מודה שכל מה שהוא לא מחשיב בכלל את הלידה הראשונה, זה רק לעניין אחד הוא לא מחשיב אותו. לעניין זה שיהיה הקורבן הזה, לעניין זה שהוולד השלישי גם יהיה פטור מקורבן, ויביאו קורבן אחד על כל שלושת הלידות. אבל עניין תומה וטהרה, הוא מסכים עם חכמים, שברגע שיש פה לידה שנייה, מתחיל ימי תומה וטהרה חדשים, לעניין הזה של החומרה. ובזה באמת אנחנו כן תמיד נתייחס ללידה האחרונה, שמה מינה. אומרת המשנה, אילו מביאין קורבן עולה ויורד. אילו מביאין, הרי יש חמישה שמביאין קורבן עולה ויורד. מה זה קורבן עולה ויורד? זה קורבן חטאת, שאנחנו תמיד מסתכלים מה המצב הכלכלי, כמה ממון יש לבעל הקורבן, שמחויב עכשיו לביא את הקורבן. אם הוא עשיר הוא מביא כבש, כסבה או סעירה, אני מביא עופות, אני יותר מביא מנחה, מנחת חוטא. על איזה דברים מביאים קורבן חטאת של עולה ויורד? על שמיעת קול. אדם שיודע עדות של עניין ממוני לחברו, והוא אומר, והחבר אומר לו, בוא תעזור לי, יש לי פה דין תורה, אני צריך את העזרה שלך. והוא אומר לו, לא, אני לא יודע על מה אתה מדבר, אני בכלל לא ראיתי, אני לא מודע, אין לי ידיעה בפרטים שעליהם אתה רוצה שאני אעיד בשבילך. אתה לא יודע, איך אתה לא יודע? אתה ראית, אתה היית, שמעת, היית מעורב, הוא לא, לא ראיתי, לא הייתי, לא שמעתי, שכחתי. אתה יודע מה שכחתי? בוא תשבע לי שאתה לא יכול לבוא להעיד לי. והוא נשבע שהוא לא יודע לשקר. אז פה יצטרך להביא קורבן חטאת עולה ויורד. ועל ביטוי שפתיים, אדם שנשבע לעשות משהו, או שהוא נשבע לא לעשות משהו, יאכל לחם מחר. נשבע שהוא יאכל, בסוף הוא לא אכל. או שהוא נשבע שהוא לא יאכל, בסוף הוא כן אכל. צריך להביא קורבן חטאת עולה ויורד. ועל תומת מקדש וקודשיו, אדם שהיה תמה, נכנס לבית המקדש. מה אתה נכנס לבית המקדש? רבנו, אתה תמה, הרי איך אתה נכנס? לא, נכנס. נכנס להר הבית. מה אתה נכנס? אם אדם תמה, לא יכול להיכנס להר הבית. אז אדם כזה יצטרך אחר כך להביא קורבן עולה ויורד בעזרת השם כשבנה בית המקדש. קורבן חטאת, או אדם שאכל קורבנות בתומה, צריך להביא קורבן עולה ויורד. טוב, פה כמובן בעניין הר הבית, אז צריך לבדוק, אבל אדם שנכנס לבית מקדש בטומאה, ודאי צריך להביא קורבן עולה ויורד, והיולדת מביאה קורבן חטאת עולה ויורד, ברגע שהיא נטהרת, והמצורע, כשהוא נהיה טהור, גם כן מביא קורבן חטאת עולה ויורד. עכשיו, יש הבדלים בין הקורבנות עולה ויורד. מביא הגמרא על זה ברייתא תנו רבנן, יש מאלה שחייבים קורבן עולה ויורד, שמביא
קורבנות בדלות ועשירות, שאם הוא עני הוא מביא קורבן של עוף, ואם הוא עשיר הוא מביא קורבן של בהמה. ויש מאלה שחייבים קורבן עולה ויורד, המביא בדלות ובדלי דלות, דהיינו חוץ מזה שאם הוא עני הוא מביא עוף, אם הוא עוד יותר עני הוא מביא אפילו מנחה. וזה לא בכל העולה ויורד יש את זה. יולדת מביאה דלות ועשירות. אין דלי דלות. אין מושג של מנחה. רק או בהמה או עוף. מצורע מביא בדלות ועשירות. גם מצורע בימי הטהרה שלו אין כזה מושג דלי דלות. הוא לא יכול להביא לעולם מנחה. אבל שמיעת הקול, ביטוי שפתיים, תומת מקדש וקודשיו, כל אלה מביאים גם בדלות וגם בדלי דלות. חוץ מזה שאם הם עניים הם מביאים עוף, אם עוד יותר עניים הם מביאים גם מנחה. תניה עידה אחות חילוקים שיש בין המקרים שמביאים קורבן עולה ויורד במשנה. יש מביא אחד תחת אחד, מביא עוף אחד במקום בהמה אחת שהוא היה צריך להביא אם הוא היה עשיר. ויש מביא שניים תחת שניים, יש אחד שמביא שני עופות במקום שתי בהמות שאם הוא היה עשיר הוא היה מביא. יש מביא שניים תחת אחד, יש אחד שמביא שני עופות במקום בהמה אחת שהוא היה צריך להביא אם הוא היה עשיר. ויש מביא אחד תחת שניים, יש אחד שמביא מנחה אחת במקום שתי עופות שהוא היה צריך להביא. מכאן אתה למד, הגמרא תכף תבאר את כל המקרים. מכאן אתה למד לעשירית העיפה בפרוטה, שקורבן מנחה של עשירית העיפה יכול אפילו להיות שווה פרוטה. בדרך כלל מנחה צריכה להיות שווה לכל הפחות, אבל יותר, צריכה להיות שווה יותר מפרוטה. אבל אם עשירית העיפה שווה אפילו פרוטה, הוא יכול להביא גם מנחה כזאת. אומרת הגמרא, מביאה הגמרא את המשך הברייתא, הברייתא בעצמה מפרשת. יולדת מביאה אחת תחת אחת. מביאה עוף במקום אם היא הייתה עשירה שהייתה מביאה בהמה. מביאה פרידה אחת דעוף, היא מביאה עוף אחד לעולה, תחת כבש של זכר אם היא הייתה עשירה שהייתה מביאה לעולה. מצורע אני מביא שתי פרידין תחת שני כבשים. אם הוא היה עשיר, המצורע היה צריך להביא שני כבשים. פה שהוא אני, הוא מביא שתי עופות במקום. שמיעת הקול וביטוי שפתיים ותומת מקדש וקודשיו, מביאים אני עם שתי פרידין, שני עופות, תחת כבשה אחת, שאם הם היו עשירים, הם היו צריכים להביא, אז מביאים שניים תחת אחד, ומביאים בדלי דלות, אם הם מאוד עניים הם יכולים גם להביא קורבן אחד של עשירית העיפה תחת שתי פרידין במקום שני עופות של קורבן עני. אז מביאים בעצם אחד תחת שניים. למדנו בברייתא הקטני, בסוף הברייתא, מכאן אתה למד לעשירית העיפה שהיא בפרוטה. וכולנו כשקראנו את זה לא הבנו מה הקשר פה, כמה עולה המנחה, עשירית העיפה, פרוטה מנהלן. דתנו רבנן והגמרא ברייתא אחרת בעניין הזה. האומר הרי עליי להביא קורבן בשווי של סלע למזבח. מה הוא מביא? כבש. בדרך כלל שאין דבר הקרב בסלע אלא כבש. כלומר הרי עליי סלע, להביא קורבן בסלע, הוא התכוון כנראה לכבש. שאתה כבר אמין מהי? מאיזה פסוק אנחנו לומדים שקורבן כבש שווה סלע? דאמר רחמנא אל אשם. התורה אומרת שאל אשם צריך להביא בשנה השנייה של החיים של האיל הזה, והוא צריך שיהיה שווה בכסף שקלים, זה שני שקלי כסף. מכלל, זה כבש שהוא בן שנה, מספיק בסלע אחד, כי כבש הוא בדרך כלל בן שנה. איפה אנחנו יודעים שאיל הוא בן שנתיים וכבש הוא בן שנה? האיל זה בעצם כבש גדול, אז האיל הוא בן שנתיים והכבש הוא בן שנה. מלכתיב כבש בן שנתו, אז אם כן אנחנו רואים מפה שכבש הוא בן שנה. ותנן, למדנו משנה, עמדו קינין בו ביום ברבעתיים. זאת אומרת, עשה רבן שמעון בגמליאל שם את העניין הזה כדי שיוכלו להביא קורבנות, המחירים עלו, אז הוא תיקן תקנה שלמה, לא ניכנס לזה, ובסוף המחירים של הזוגות עופות, כל אחד מהם היה רבע דינר. זאת אומרת, אני שחטא בשמיעת קול, ביטוי שפתיים, תומת מקדש וקודשיו שביארנו במשנה, הוא מביא זוג עופות שהמחיר שלהם הוא רבע דינר, במקום כבש שהמחיר שלו הוא סלע. שניים תחת אחד. אז אם כן הוא מביא קורבן, שהמחיר שלו הוא 1 חלקי 16 מקורבן עשיר. ומדחס רחמנה עלי דדלות למהווה אחד משישית עשר בעשירות. מזה שהתורה אומרת, תראה, אני
בוא ניתן שהוא ייתן 1 חלקי 16 מישיר. אז אותו דבר, חס, רחמנה, לידי דלי דלות, למבה 1 מ-16, משית 10 בדלות. אז אותו דבר גם כשאנחנו מרחמים על עוד, אני עוד יותר אני, שהוא מביא מנחה, הוא גם כמביא 1 חלקי 16 מזה שמביא אוף. אז אם כן, מה זה יוצא? שזה יהיה באמת פחות, שזה יהיה פחות מפרוטה. שואלת הגמרא, אם כן, יוצא שדלי דלות זה עדיין לא פחות מפרוטה, למה? דלות כמה אביה, כמה מביא דלות שזה אוף? ריבה, רבע דינר. וכמה פריטי בריבה, כמה פרוטות יש ברבע דינר? 48 פריטי, יש שם 48 פרוטות. 1 מ-16 דלות כמה אבי, אז אם כן 1 מ-16 של אוף, של קורבן דלות כמה זה יוצא? תלת הפריטי, זה יוצא 3 פרוטות. כן, 3 כפול 16, 48. וקטני, מכאן אתה למד עשירית העיפה בפרוטה, איך פרוטה? עמי, עמי פרוטה, אמרת עשירית העיפה, דלי דלות הוא. הרי אתה אומר שהקורבן של עשירית העיפה זה קורבן שמביאים העניי העניים, שזה צריך להיות 3 פרוטות. ואמרת 1 מ-16 דדלות ודחשבינן, דתלת הפריטי האביין, זה יוצא 3 פרוטות, לא פרוטה אחת ולא פחות מפרוטה. עונה הגמרא, תנא מי הולדת יליף. התנא למד מה זה כוונה קורבן דלות, מי הולדת? מה מביאה יולדת שהיא ענייה? דמטיה פרידה אחת תחת כבש, היא מביאה רק אוף אחד, לא כן, אלא אוף אחד במקום כבש. כי הרי מביאה אחד תחת אחד, אוף במקום כבש. אז אם כן, זה 1/8 דינר, קורבן דלות. זה 24 פרוטות, דהווה, 1 מתלתין וטריין דה כבש, שזה יוצא 1 מ-32 במחיר כבש, זה יוצא השיעור של העוף. זה לא יוצא 1 מ-16, אלא זה יוצא 1 מ-32 ממחיר של כבש. שואלת הגמרא, ועד כאן, גם אם נחשב את הקורבן דלות 24 פרוטות, עדיין דלי דלות צריך להיות יותר מפרוטה. הרי דלי דלות כמה, וכמה מחיר של הקורבן של דלי דלות? 1 מ-16 בדלות. זה 1 חלקי 16 מקורבן עוף של דלות. כי היחידי אליף, מכבש ועיל. כמו שלמדנו מהחשבון, שאמרנו קודם, ממחיר של קורבן כבש, שאותו לומדים ממחיר של קורבן איל, שהוא בן שנתיים, כבש בשנתיים. ואם כן, כמו שראינו שם את כל החשבון. ועד כאן, פרוטה ופלגה, ולפי זה יוצא שמחיר של קורבן של עשירית העיפה, זה יוצא פרוטה וחצי. כי הרי זה 1 חלקי 16 מ-24 פרוטות. אז אם כן, איך לומדים מפה שהסכום הכי פחות זה פרוטה? אמר רבה, כולה מילתא מיולדת יליף. את כל העניין לומדים מקורבן יולדת. ואחי כמה, מדחס רחמנה לידי דלות, למעבה 1 מתלתין וטרין בעשירות. מזה שאנחנו רואים שהתורה כל כך חסה על העני, שהוא לא יצטרך להביא קורבן כל כך גדול, הוא יכול להביא קורבן 1 חלקי 32 מקורבן של השיר, ומה היא, באיזה מקרה הוא מביא את 1 חלקי 32 מהשיר, ביולדת שמביאה רק אוף אחד, שזה שווה 1 מ-32 מכבש שהייתה צריכה להביא, היא הייתה עשירה, אחי, חס רחמנה עלי דדלי דלות, למעבי, לא 1 חלקי 16, אלא 1 מתלתין וטרין בדלות, דיינו, יצטרך להביא 1 חלקי 32 מהאוף, מהקורבן של העני. אז כמה זה יוצא? פרוטה, שואלת הגמרא, אחי, נחיר ריבה דפרוטה אבי, המחיר הכי נמוך של קורבן עשירית העיפה, צריך להיות לא פרוטה, אלא פרוטה פחות רבע, 3/4 פרוטה. כי הרי כמה המחיר הכי זול של קורבן דלות? זה 24 פרוטות כמו שראינו. ואחד מ-32 מהסכום הזה זה 3/4 פרוטה. אז אם כן, למה כתוב שמחיר של עשירית העיפה זה פרוטה? זה הרי יוצא פחות. עונה הגמרא הכי נמי, באמת זה פחות. אלא דלאו אורחר אלא עיתוי יהיה פחות מפרוטה למקום. באמת היה צריך להיות שיכול להביא היום 3/4 פרוטה. זה לא דרך ארץ להביא דבר ששווה פחות מפרוטה, לכן מביאים על כל פנים שיעור פרוטה כדי לעשות כבוד גדול להשם אלוקי ישראל. עד כאן השיעור על דף י'.